בתא הטייס ובתא ה-CPG, הטייס משנה, יש לנו שתי מסכים עיקריים הנקראים MPD. זה MPD שמאל וזה MPD ימין. ה-MPD מורכב מ-24 כפתורים משתנים. הכפתורים למעלה נקראים Top, והם מוספרים T1 עד T6. כפתורים בצד ימין Right, R1 עד R6. למטה Bottom 1 עד Bottom 6, כאשר B1 זה תפריט, לחיצה עליו במקרים מסוימים תעבור לתפריט עם כל המסכים, ושישה כפתורים קבועים, כפתור וידאו, כפתור קומיוניקיישן, תקשורת, כפתור איירקראפט, כפתור TSD, מפה, כפתור חימוש, weapon, וכפתור FCR, מקם. בחלק מהמסכים יש לנו תתי מסכים, נוכל לראות את זה לפי חץ ימינה. למשל אנחנו במסך TSD ויש חץ ימינה על show, אז זה תת מסך של TSD. לחיצה עליו יגיע לתת מסך של show. לחיצה נוספת תחזור למסך הראשי. ובנוסף יש לנו כפתורים שיש חץ ימינה בסוף שלהם. זה אומר שלחיצה עליו ייתן לנו אפשרות במקלדת להוסיף, להכניס ערכים. אפשר לראות את זה בעוד מסך כמו ב-Communication, ב-Manual, שנוכל לחיצה פה תקפוץ למסך.